בתמונות של בית ספר קטן זה שאתה מכיר את כולם, אז אם מישהו זה נותן לך תיאור, אתה יכול להגיד לו מי זה. גם עושים את זה יותר בית ספרי, כי בית ספר קטן אפשר לעשות משהו כולם ביחד כזה. בבית ספר מקדם בריאות. בבית ספר ירוק, שחשוב הספורט והשמירה על בריאות. הגענו לפני 3 שנים ללא ואליאר, לבית ספר, והקמנו את ועדת ספורט. עוד שהם אחראים על הכדורגל ועל הכדורסל שיש בהפסקות ועל המחניים. ילד שיקבל לשופט מוטלת עליו הרבה אחריות ולחץ. הם קובעים את כל החוקים ועושים את המשחק הוגן ושלא יהיו בבעיות. ושגם אם לאיזשהו שופט יש בעיה, זה נעים שהוא בא ופונה אליך במקום שער הולך. אני מרגיש שהבוגר שם מחליט. כן, זה ממש כיף. היינו בכנס אתלטיקה, התאמנו הרבה זמן. ובסוף זכינו מקום ראשון ובזכות יאקי הצלחנו. בגינות הלימודיות שתלנו צמחים ופרחים ששתלנו, אז היה הרבה שיתוף פעולה עם התלמידים, המורים וההורים. במקום מושבים הרי המקצוע העיקרי זה חקלאות, וזה דבר חשוב. אחרי שכל הירקות ששתלנו בגינה גדלו, כתפנו את מה שגדל ואכלנו סלט, עשינו סעודה כל השכבה. יש אצלנו בבית ספר פרויקט שנקרא מועצות שפה. שזה למידה על פי תחומים שמעניינים אותנו. מה שמיוחד במועצות זה שאתה מחולק לא לפי גילאים, לקבוצה עם ילדים מכיתות ג', ד', ה' וו' ביחד. מועצת בריאות, מועצת עיתונאים. ספורט. מועצת תלמידים. מועצת רגע לפני. מועצה ירוקה. טבעה יצירתית. חונכים צעירים. להיות חונכים ולעזור לילדים מכיתה א' ב'. אנחנו הולכים לכיתות וילדים שצריכים עזרה או לא מבינים את השאלה, אז אנחנו מסבירים להם ועוזרים להם. זה כיף, זה גם תורם, נגיד בכיתה א', הם ירגישו יותר בטוח. למועצה שלנו קוראים מועצת תרבויות וארצות. אנחנו לומדים על כל ארץ ואחר כך אנחנו עושים פעילויות, כמו למשל כשלמדנו על יפן, אז למדנו על צ'ופסטיקס, על אוריגמי ודברים כאלה. יש לנו גם ועדות בתוך הכיתה. יש ועדת עם גיבוש, שוועדת גיבוש הם דואגת לגבש את כל הכיתה. יש גם ועדת חגים שהיא אחראית על החגים בכיתה, שהיא לפעמים עושה כל מיני מסיבות לחגים ושהם מתחלף חודש גם. אנחנו בבית ספר לומדים בחברותה. מחלקים אותנו לקבוצות ויש גם כל נציג ממושב. אנחנו לא רק מקבלים שאלות ועונים עליהם, אנחנו גם שואלים את עצמנו שאלות. יש עבודת חקר, שבבית ספר שלנו קוראים לה דיאלוג יצירתי, בגלל שהיא משלבת גם יצירות, גם לימודים, וגם בעצם שיתוף פעולה עם הקבוצה שלנו. למדנו לעבוד ביחד, ועשיתי את עם ילדים שאני לא עובד איתם הרבה. דרך הדיאלוג יצירתי למדנו איך לחלק תפקידים בינינו, וכל אחד צריך להביא משהו. אין בעיה לקחת מידע מהאינטרנט או לעשות איזה תוצר יצירתי, אבל בלי שיתוף פעולה, שום דבר לא עובד. יש לנו גם בבית ספר כל מיני פעילויות של זהירות בדרכים. ועשו לנו גם פעילות של חידון. עולה חוצים כביש ורוכבים על אופניים. אני זכיתי. בהפסקות יש משחקים, מורסל, כדורגל, מחניים.
יש ימים שיש הפסקות פעילות, שטליה, המורה לשכות חשיבה, עושה משחקים שהיא מביאה. עבדנו על ההצגה חצי שנה, ואז הצגנו אותה לבית ספר. הצגנו אותה, כי באו ואמרו לנו המון מחמאות. יש פה להקות מחול, שהן רוקדות גם ריקודי עם וגם ריקודים שהמורה שלנו לספורט, יאקי מרצי. שכל יום שישי, כיתה אחרת עושה טקס על פרשת השבוע. הוא בעצם מספר על פרשת השבוע גם כהסיפור שלה מתוך התנ"ך, וגם המחזה או הצגה כלשהי. כל סיום קבלת השבת, אנחנו מתחילים ריקודים עם כל בית הספר. Okay.